לכולם, צהריים טובים. טוב להיות איתכם שוב כאן שנה חדשה, שנת לימודים חדשה, אבל שנה חדשה. בקרוב, ובעזרת השם איתכם, איתכם גם השנה. לא, אני מתכוון הרב בארץ. כן, אני בארץ, חזרתי ארץ לפני כשלושה שבועות, אני פה. טוב, אנחנו נעסוק היום בסיפור התשובה של יהודה. סיפור התשובה של יהודה דעתי הוא סיפור מרתק, ואני רוצה ללמוד את פרק למדחת איתכם, ולפרק למדחת נקדים שתי הקדמות, אחת קצרה ואחת מעין הקדמה ופתיחה טיפה יותר ארוכה. הכותרת לשיעור היא משפט מתוך מאמר של הרב סולובייצ'יק בספרו המדהים על התשובה, אל הכותרת הזו נגיע בהמשך, יכול הוא האדם להיות הארכיטקט של אישיותו. נבין את המשפט הזה בהקשרו אצל הרב סולובייצ'יק ובהקשר שלו בתנ"ך לאורך השיעור, ואנחנו עוסקים בפרק למד ח', אבל כדי להבין פרק למד ח', הקדמה קצרה. פרק למד ז' עוסק במכירת יוסף. בין האחים יש מתח, יש שנאה, יש קנאה, רגשות מאוד מאוד קשים שהתורה מתארת ומפרטת בצורה מאוד מפורשת וגלויה. דבר שהוביל בסופו של דבר כמעט לרצח. האחים זרקו את יוסף לבור על מנת שהוא ימות בבור. ראובן ניסה להציל ולא הצליח. יהודה הציע במקום להרוג אותו, למכור אותו לעבד. נראה שההצעה התקבלה, זו שיטתו של רש"י, והאחים אכן מכרו אותו לעבדות, למדיינים, לישמעאלים, למדנים, לא ניכנס לכל הפרטים האלה, ומכרו אותו למצרים. יעקב, שיושב בחברון, שומע מבניו שהם מצאו כתונת בדרך, והם מציגים בפניו את הכתונת, המגועלת בדם, ושואלים, מקרנה, הכתונת בנך היא, אם לא. יעקב מכיר את הכתונת, ויקירה, ויאמר כתונת בני, חיה רעה חלת וטרוף טורף יוסף. זו המסקנה המתבקשת אליה, הוא מגיע כשהוא רואה את הכתונת. ואז יעקב מגיב באופן רגשי מאוד מאוד חזק. הפסוקים לקראת סוף פרק למד זין, שהם בפנינו כאן, ויקרא יעקב סמלותיו, ויעש המשק במותניו, ויתאבל על בנו ימים רבים, ויקום וכל בניו וכל בנותיו לנחמו, וימאן להתנחם. ויאמר, כי ירד אל בני אבל שאולה, ויבק אותו אביו. יש כאן רצף של שבע שורות המתארות את האבלות, השורה האמצעית, לא האבלות, אלא ניסיון הלא מוצלח לנחם אותו, לא מצליחים לנחם אותו, וימאן להתנחם. ויעקב בעצם שוקע באבלות של שנים רבות, 22 שנות אבלות, עד אשר הוא מגלה להפתעתו שיוסף חי במצרים וכו'. אבל הרבה לפני שהוא מגלה שיוסף חי, מגיע פרק למד ח'. ופרק למד ח' עוסק בסיפורו של יהודה. פרק למד ח' מספר בעצם את סיפור חייו האישיים של יהודה, שמתחתן, נולדים ילדים וכו' וכו', ואנחנו נראה מיד את הפרק. אבל כפתיחה לפרק אני כבר רוצה לראות ארבע דעות בראשונים על מה עושה פרק למד ח' כהמשך לפרק למד ז'. על פניו פרק למד ח' הוא סיפור עצמאי. יוסף לא מוזכר בו, יעקב לא מוזכר בו, ונראה שהפרק הזה הוא פרק עצמאי, שבו מה שמתרחש זה סיפורו של יהודה, והוא נמצא, אפשר לומר, באיזשהם סוגריים, בין שני הפרקים שעוסקים ביוסף. פרק למד זין חותם, והמדנים מכרו אותו אל מצרים, לפוטיפר סריסטור שר הטבחים. פרק למד ט פותח, ויוסף הורד מצרים, ויקנהו פוטיפר סריסטור שר הטבחים. ובין לבין, בין מכירת יוסף בכנען, לבין הגעתו למצרים, יש את פרק למד ח' שהוא סוגריים שעוסק ביהודה. אבל חז"ל מבינים שיש כאן המשכיות מסוימת ממכירת יוסף לסיפורו של יהודה. מה פשר ההמשכיות? בואו נראה ארבע דעות בראשונים. הפרק פותח, והיא בעת ההיא, דבר שבעיני ראשונים רבים משמעו
סמיכות פרשיות עם סמיכות של תוכן, יש איזשהו רצף בין הדברים, וירד יהודה מעת אחד. ירידת יהודה מחברון לעדולם היא ירידה שעל פי הבנת ראשונים רבים היא בעת ההיא, כלומר היא קשורה לסיפור המחירה של סוף פרק למתנים. רש"י מבאר בתורה הבאה, למה נסמכה פרשה זו לכאן? והפסיק בפרשתו של יוסף, כלומר, המשך הסיפור של יוסף זה רק בפרק למתת, למה פרק למתחת קוטע את הסיפור של יוסף? ללמדך שהורידו אחיו מגדולתו כשראו בצרת אביהם. כלומר, אחרי יהודה הורידו אותו מגדולתו כשראו צרת אביהם, את הצרה שקראנו לפני רגע, ואימן להתנחם, כל התיאור הארוך של האבלות. הם אמרו לו, ליהודה, אתה אמרת למוכרו, אילו אמרת להשיבו, היינו שומעים לך. הם מאשימים את יהודה, ומורידים אותו מגדולתו. וממילא הפרק שמספר את סיפורו של יהודה, מתאר את הורדתו מגדולתו. רבי יוסף בכור שום, תלמידי רש"י, מבאר את זה בכיוון אחר. וירד יהודה מעת אחד, ואני אשמח אם מישהו יציע במה שונה רבי יוסף בכור שום מרש"י, כיוון שראה צערו של אביו ובחיותיו, לא היה יכול לסבול. הוא פרש מבית אביו ומאחיו. עכשיו גם רבי יוסף בכור שום קושר את הירידה לפרק הקודם. אבל בדרך אחרת, האם מישהו רוצה להציע במה שונה רבי יוסף בכור שום מרש"י? לפי בכור שור הוא החליט לבד לרדת, פה אחיו וכפו עליו. אז רש"י אומר, הורידו הוא אחיו מגדולתו. רבי יוסף בכור שור אומר שהוא פרש מבית אביו, זו יוזמתו שלו. בפשט הפסוקים מה נראה יותר? כתוב וירד. וירד. נראה שיהודה ירד, לא ויורד אלא וירד. רבי יוסף בכור שום נראה תואם יותר לפשט, לא שאחיו הורידו, אלא שהוא בחר לרדת. דעה נוספת שאומרת שיוסף בחר לרדת, רבי אברהם סבא, שכתב פירוש בשם צרור עמו, הוא בן דורו של אברבנאל, גם הוא גורש מספרד, סיפור חיים מאוד מאוד קשה, המשיך לצפון אפריקה לאחר גירוש ספרד. אז רבי אברהם סבא בספרו צרור עמו, הולך במידה מסוימת בכיוונו של רבי יוסף בכור שור, שיהודה בחר לרדת, אבל אני אשמח לשמוע אחרי שנראה אותו, במה הוא שונה מרבי יוסף בכור שור. אז אומר רבי אברהם סבא בצרור עמו, והנראה מפשט הכתוב, כי יהודה ראה בצרת אביו שהבוכה ומתאבל תמיד על בוכה, וראה יהודה בעצמו שהוא הגורם מכירת אחיו, ולפי שלא יכול להתאפק, לראות בצרתו, נתחרט מחטאתו והודה על פשעו וירד מגדולתו הוא מעצמו. ולפי שאינו דומה המתבייש מעצמו למתבייש מאחרים, כמוזכר בתעניות. ולכן נפרש מאחיו ורצה להתבודד ולהצטער ולא להישב בסוד משחקים, ורצה ללך אל ארץ אחרת למקום שאין מכירים אותו, ללבוש חורים כמאמר רבי אלי. וזהו וירד יהודה מעת אחיו, לעשות תשובה שלמה ולהודות על חטאתו. אז הוא בבירור שונה מרש"י, הוא משתמש באותן מילים של רש"י, אבל אחרת. אם רש"י אומר, הורידו אחיו מגדולתו, אז בצורה אומר הוא מדגיש, וירד מגדולתו הוא מעצמו, בניגוד לרש"י. אבל במה הוא שונה מרבי יוסף בכור שום? והתשובה היא... הוא לקח על עצמו את האחריות. הוא הכיר שהוא אחראי לכל הסיפור הזה. זאת הייתה תשובה. בכור שור זה משהו אובייקטיבי. הוא אומר, לא, לא, אני לא יכול לסבול את זה, אז אני הולך. אז כאן באמת, הצרור עמו מדבר על מהלך נפשי, רוחני, פנימי של יהודה, שבו הוא לוקח אחריות על המכירה. הוא מתחרט על זה, והוא בוחר להגלות את עצמו ולפרוש מהמשפחה על... לא להישב בסוד משחקים כלשונו, כצער על מה שהוא עשה על חטאו. לעומת זאת, רבי יוסף בכור שור לא מתאר איזשהו תהליך פנימי עמוק של יהודה, אלא הוא רואה את צערו של אביו ובחיותיו, והוא לא יכול לסבול את זה. הוא לא יכול לשאת את הצער של אביו, והוא עוזב בגלל ש...
הוא לא רוצה להיות שם במקום מצער ובמקום כואב. הכאב של הבית, הוא לא יכול לשאת אותו. עכשיו, יהיה מעניין לבחון מי מהם יותר קרוב לפשט. כבר אמרנו שרשי שאומר שהורידו אחד מגדולתו רחוק מן הפשט, כי האחים הורידו אותו, והניסוח הוא וירד יהודה מאת אחיו. אבל האם רבי יוסף בכור שור יותר קרוב לפשט, או צורה אמרו יותר קרוב לפשט, במובן הזה, של האם אנחנו נראה בפשט הפסוקים את יהודה מתחרט, מחפש דרך לעשות תשובה, או שנראה אותו רק כנוטש את המשפחה. ואני חייב לומר שמדברי רבי יוסף בכור שור נראה שיהודה נוטש את המשפחה. הוא לא יכול לסבול את מה שקורה שם, אז הוא עוזב. נגיע לפסוקים ונראה מי קרוב יותר לפשט. נציין רק דעה רביעית בקצרה, ספורנו, שהוא בכיוון אחר לגמרי, שונה משלושת הקודמים, ואי בעת ההיא, באותו הזמן שנמכר יוסף למצרים בסיבת עצת יהודה, שאמר למוכרו ולא אמר להשיבו, ממש רואים אותו גם כן מתכתב עם דברי רשי, דרך כלל דברי רשי מבוססים גם על מדרש, אבל ספורנו הכיר את רשי, ושחל את אביו, חל על יהודה פרי מעלליו, והוליד שני בני מוות ונשאר שקול משניהם. הספורנו פה לא עוסק בשיקול האנושי, מי יורד ולמה יורד, אלא בשיקול האלוקי. והוא אומר, וירד יהודה מאת אחיו, זה לא רק ירידה גיאוגרפית שהוא ירד מהרי חברון אל עמק עדולם, אזור עמק האלה של היום, אלא זו ירידה שהקדוש ברוך הוא הוריד אותו, וכל הסיפור הוא סיפור של ירידה, שהוא הוליד שני בני מוות ונשאר שקול משניהם, כפי שנראה מיד את הפסוקים. אז הספורנו, בשונה משלושת הקודמים, מסתכל על הירידה כאן כאנישה אלוקית, ולא כבחירה אנושית. עוד רגע שיכנסו עוד אנשים, היו פה 28-9, מקווה ש... לא יודע, אני נסגר בטעות. יש לי שאלה, האם יהודה באיזשהו אופן קישר את מות בניו עם מה שהוא גרם לאביו? שאלה טובה. אני לא יכול עכשיו במקום שהוא מקשר את זה במפורש. לא נראה לי שיש משהו שאפשר לבסס עליו קישור מפורש של יהודה לעניין. טוב, נחכה עוד רגע, כי בקשר לשאלתך, יהודה מקשר את הסבל שלו למשהו אחר, לחטא אחר שלו, אבל לא לזה. אז נראה את זה עוד מעט, אבל... יש שאלה אחרת בינתיים, עד שכולם יצטרפו, האם באמת בטוח שזה קרה פרלל, זאת אומרת, במקביל, לאותו סיפור, כיוון שכבר מספרים אחר כך על ער ועל אומן, ושהם מתו, ושהוא כבר, אתה יודע, קודם שהוא התחתן, האם זה יכול להיות שהחתונה שלו, והיא עם הכנענית, וכל זה, הוא היה עוד קודם? שאלה מצוינת, שאלה מצוינת, ובאמת יש אבן עזרא על זה, ויש דיון בראשונים בשאלה הזו, כי הסיפור שנראה מיד של פרק למתחת, הוא סיפור שעורך לפחות 20 שנה. לפחות, אם לא יותר מזה, ולכן יש שטוענים שהסיפור בחלקו התחיל מוקדם יותר. ודאי, כי 17 שנה, יוסף היה בן 17 שנה, וסך הכל 17 שנה לקח עד שהגיע למצרים. אז איך זה יכול להיות? הרי היום שני ילדים הוא שקל, גם התחתן, גם שחל שני ילדים, וגם שאלה כבר נולד, אז זה לא יכול להיות שזה היה פחות מ-17 שנה. כן, לא, לא, אבל עברו 22 שנה ממכירת יוסף עד שאחים ירדו למצרים עם יעקב. 22 שנה. כן, אז אני אומר, קשה לדחוס את הכל ב-22 שנה, אולי איכשהו אפשר. אבל לא נספיק לכנס לשאלה, זאת אומרת, שאלה חשובה יש אבן עזרא על זה, יש פרשנים אחרים על זה. אנחנו כרגע נמשיך, אני מקווה שאחרים ימצאו את הדרך להיכנס, אני רואה שיש כאלה שעוד לא חזרו. אבל מנקודה זו אנחנו נמשיך. אז עמדנו על כך שיש כאן מחלוקת בין הפרשנים, האם לראות את
ירידת יהודה בעקבות מכירת יוסף כהורדה מגדולתו על ידי אחיו, או כבחירה שלו לרדת, ואז היינו שתי דעות על מה הבחירה, ממה נובעת הבחירה שלו לרדת, האם מתוך חוסר יכולת להתמודד עם המשבר בבית, זו גישתו של רבי יוסף בחורשו, או גישתו של רבי אברהם סבא בפירושו צרור המור, שמבאר שיהודה ירד מתוך רצון לעשות תשובה. ועל השאלה הזו ננסה לעמוד עוד מעט ולראות האם התנ״ך אומר לנו משהו בעניין הזה, בחרה בין שתי הגישות האלה. הגישה האחרונה שראינו, גישתו של הספורנו, רואה את זה כאנישה משמיים, שהירידה וכל הסבל של הפרק הוא אנישה משמיים ביהודה. אז אנחנו נחזור אל המצגת שלנו ואל הסיפור עצמו, ואני רוצה עכשיו לעבור לסיפור עצמו, ולראות את הסיפור ממש מתוך הפסוקים במהירות רבה. כלומר, נקרא את הפסוקים, נציג כאן בפניכם את הסרטוט של הפרק, מיפוי של הפרק הייתי אומר, כיוון שהפרק הזה הוא פרק מרובה בדמויות, 11 דמויות בפרק הזה, דמות אחת בלבד מוכרת לנו מראש וזה יהודה, כל השאר דמויות חדשות, כל השאר גם דמויות שאין עליהם סיפורים נוספים בתנ"ך. כלומר, גם בהמשך, אמנם מוזכרים פרץ וזרח ברשימות שונות של צאצאי יהודה, ופרץ מוזכר בתור אבי דוד, הסבא רבא רבא של דוד, אבל אין שום סיפור נוסף על אף אחת מן הדמויות בפרק הזה. אז אנחנו נמפה את הפרק תוך כדי קריאה בו. אז אני מתחיל מפרק למתחת פסוק א', באי בעת ההיא, ופה כדאי להחזיק את תנ"ך, אני לא אקרין את הפסוקים פה, אז זה חומש בראשית, פרק למתחת, באי בעת ההיא וירד יהודה מאת אחיו, וית עד איש אדולמי ושמו חירה. אז יהודה מגיע אל איש, יהודה יורד מאת אחיו, עשינו את ירידתו, ואחר כך יש איש אדולמי ושמו חירה, שיהודה חובר אליו, והם עושים עסקים יחדיו. והיה שם יהודה בת איש כנעני ושמו שועה, ויקחיה ויבוא אליה. יהודה מתחתן עם בת שועה. ותהר, ותלד בן, ויקרא את שמו ער, אז מזל טוב שני כבר בפרק, היה מזל טוב הראשון, נישואי יהודה לבת שועה, יש להם ילד ושמו ער. ותהר עוד ותלד בן, ותקרא את שמו עונן, אז הנה נולד בן שני, מזל טוב נוסף ליהודה ולבת שועה על לידתו של עונן. פסוק, היי, ותוסף עוד, ותלד בן, ותקרא את שמו שלה, ויאביך זיו בלידתה אותו, נולד בן שלישי, יהודה נמצא בכזיו, אולי לכן היא קוראת לא בשמו ולא יהודה, יש שם וערים שכזיו ושלה, הם מילים נרדפות, שלה במובן של אשליה, להשלות, כזיו זו אכזבה, לכזב, והדברים הם כנראה קשורים גם לסיפור עצמו. אז אחרי לידת שלושת הבנים, אנחנו קופצים כמה שנים טובות קדימה, והפרק מספר לנו בפסוק ו', ויקח יהודה אישה לער בכורו ושמה תמר. עכשיו מזל טוב, ער כבר גדל וראוי לגיל נישואין ומתחתן עם תמר. אז עברו 20 שנה לפחות מתחילת הפרק עד עתה, אם יהודה התחתן ונולד לו בן והבן כבר גדל וראוי לנישואין, סביר להניח שעברו כ-20 שנה. ואם עד עכשיו, פסוקים א' עד ז', הסיפור רץ במהירות עצומה, זו הייתה מין פתיחה, מצג פתיחה לסיפור, בפסוק ח' אנחנו עוברים, אפשר לומר, לגוף הסיפור. וגוף הסיפור נע באיטיות רבה יותר, ומתרחשים בו דברים קשים ולא פשוטים בכלל, בשונה מהפתיחה מרובת המזל טובים. פסוק ז', ויהי ער בכור יהודה רע בעיני השם וימיתהו השם. התורה לא מפרטת במה הוא רע בעיני השם, אבל מציינת, הוא רע עד כדי כך שמגיע לו עונש מוות. וימיתהו השם. ויאמר יהודה לעונן, בוא אל אשת אחיך, ויבם אותה, ויקם זרע לאחיך. יהודה מהר רוצה לפתור את הבעיה, תמר נמצאת פה ללא ילדים, ער בנו נפטר ללא ילדים, מה יותר טוב מייבום בתוך המשפחה, עונן יתחתן עם תמר, גם יקים זרע לאחיו המת, גם תמר תזכה בנישואין ובהקמת משפחה. אבל קודם כל נסמן את מותו של ער, איקס על ער, ועונן הם מתחתן עם תמר. אבל שלא כמו החתונות הקודמות שסימנתי אותם ב-,
בקו ורוד רציף, הקו פה הוא לא רציף אלא מקווקו. ולמה? כיוון שהניסויים האלו בעייתיים. מה הבעיה? הבעיה היא בעונן, בכוונתו של עונן ובמעשהו של עונן. פסוק ת' וידע עונן כי לא יהיה הזרע. עונן יודע שהזרע שיוולד ממנו ותמר לא יחשב כזרעו שלו, אלא כזרעו של אל. והוא לא רוצה שזה מה שיקרה, הוא רוצה שזרעו יהיה שלו. והיה אם בא אל אשת אחיו. אז כשהוא בא אל אשת אחיו ושיחט ארצה, לבלתי נתון זרע לאחיו. הוא משחט ארצה, כלומר, דואג לכך שזרעו לא ייכנס לגופה של תמר בעת קיום יחסי האישות ביניהם, אלא יישחט ארצה, וכך היא לא תיכנס להיריון. וכך לא יוולדו ילדים שיחשבו על שמו של ער אחיו. הדבר הזה כמובן חמור, הן כלפי ער, שבמקום להקים זרע לאחיו, הוא לא עושה זאת. הדבר חמור גם כלפי תמר, נרק לשתיק בבקשה מיקרופונים, הדבר חמור גם כלפי תמר, שמצפה לנישואים, ובמקום נישואים טובים, עם הקמת משפחה, היא זוכה לבעל שבעצם מתעלל בה ופוגע בה, ולא מאפשר לה להקים משפחה. לכן הקו פה הוא קו מקווקו, אלו נישואים, אבל נישואים בעייתיים ביותר. כיוון שזה כל כך בעייתי, מגיע פסוק י', וירא ביני השם אשר עשה, וימת גם אותו, השם מורה גם את עונן, אז טוב, אז איקס על עונן פה, אנחנו נסמן גם את זה שעונן יוצא פה מהתמונה, רק רגע, גם הוא, וימת גם אותו. ביום י' אמר קלתו, שבי אלמנה ואת אביך עד יגדל שלה וני, יהודה אומר משהו שנשמע הגיוני מאוד, אני מעוניין ששלה ייבם אותך, אבל הוא עוד צעיר, אז בינתיים באופן זמני, שבי אלמנה בית אביך, עד יגדל שלה בני, ואז תתחתני איתו. אבל יש את האמירה הגלויה, ויש את הכוונה הנסתרת. האמירה הגלויה היא רק תמתיני עד שהוא יגדל. הכוונה הנסתרת מופיעה במילים הבאות של התורה. כי אמר בליבו, פן ימות גם הוא כאחיו. יהודה בעצם לא רוצה להשיא את שלה לתמר, כי הוא חושש שתמר היא אישה קטלנית, מת הבעל הראשון, מת הבעל השני, לא רוצה שימות הבעל השלישי, הבן השלישי שלי. אבל תמר מקשיבה ליהודה, כי היא לא יודעת מה הכוונה נסתרת, היא שומעת את האמירה הגלויה, ותלך תמר ותשב בית אביה. וירבו הימים. הרבו הימים, ובעצם תמר מגלה שיהודה לא מתכונן שהיא תישא את שלה. אבל קרה עוד דבר, והרבו הימים. ותמות בת שוע אשת יהודה, אז נסמן שגם בת שוע נפטרה פה. אז תמר, בעצם אני מסמן אותה, אפשר לומר, ככלואה. כי הקשר בינה לשלה הוא קשר תיאורטי שאמור להתרחש בעתיד שהוא יישא אותה, אבל בפועל יהודה שם את תמר מאחורי סורג ובריח. היא בבית אביה, לא יכולה להתחתן עם אף אחד אחר. כיוון שהיא, בלשון חז"ל, זקוקה ועומדת לנישואין למשפחת יהודה. למישהו ממשפחת יהודה. אבל, אז היא לא יכולה להינשא לאחר, אבל יהודה לא רוצה שהיא תינשא לבנו. אז היא במצוקה גדולה. בינתיים, ותמות בת שוע אשת יהודה. טוב, מה קורה הלאה? וינחם יהודה, ויעל על גוזזי צונו, הוא וחירה רעועד עולמית ימנת. יהודה הולך לגזע צון, אבל גזע צון הוא פעולה חקלאית, שעושה מי שמגדל צון, גוזז את הצון. אבל אנחנו יודעים שזאת לא פעולה חקלאית כרגע, זה אירוע חברתי. וזה אירוע שיש בו מסיבה. אנחנו מכירים מהסיפור של אמנון ותמר, של אבשלום, שהרג את אמנון בגזע צון, שגזע צון הוא אירוע שבו גם שותים כנראה וקצת משתכרים אולי, והערכים הרגילים קצת מתערערים. יהודה עולה על גוזזי צון, יחד עם רעועד עולמית תמנתה. ויוגד לתמר לאמור, הנה חמיך עולה תמנתה לגוז צונו,
ותסע בגדי המנותה מעליה, ותחס בצעי, ותתעלף, ותשב בפתח עיניים אשר על דרך תמנתה, כי ראתה כי גדל שלה והיא לא ניתנה לו לאישה. תמר מבינה היטב את מה שמתרחש. היא לא תינתן לו לאישה. ופה, בארמומיות, היא עושה פעולה, שהתורה מדגישה שנעשית בלית ברירה. היא ראתה כי גדל שלה והיא לא ניתנה לו לאישה. אז ויראה יהודה ויחשביה לזונה כי חסתה פניה. וית אליה אל הדרך, ויאמר, הבה נעבוא אלייך, כי לא ידע כי חלתוי. ותאמר, מה תיתן לי, כי תבוא אליי. ויאמר, אנוכי אשלח בגדי זה מן הצאן. אז התשלום עבור הקשר החד פעמי איתה, יהיה גדי זה. ותאמר, אם תיתן ערבון עד שולחך. היא רוצה עירבון, היא לא יודעת לכאורה מי האדם הזר הזה, היא רוצה עירבון. ויאמר מה העירבון אשר אתן לך, ותאמר חותמך ופתיליך ומתך אשר בידיך. הייתי אומר בלשוננו, היא מבקשת עירבון של תעודת זהות, אשר נהיגה, דרכון, כרטיס אשראי, איזשהו חפץ שהוא סימן מזהה באופן מובהק. החותמת של יהודה מזהה אותו באופן מובהק, זה כל הרעיון של חותמת, שיש אפשרות לחתום ולוודא שכולם יודעים שאני חתום על הדבר הזה. המתה זה מתחה, לא איזה מקל אקראי שיהודה מצא באיזשהו מקום, אלא מתה של יהודה שחקוק עליו משהו, שמו של יהודה, סמל של יהודה, משהו מזהה. ופתיליך, זה לא בגד שיהודה קנה בפוקס, בגד זהה לכל עם ישראל או לכל העולם כולו, אלא פתיליך, הפתילים שלך, הבגד שלך, שמזהה אותך. ויתן לה, יהודה נותן לה את אותם חפצים, ויבוא אליה, ותהר לו, ותקום, ותלך, ותסר צעיפה מעליה, ותלבש בגדי אלמנותה. היא קמה משם, ובזריזות עצומה, נעלמת חזרה לבית אביה, ולובשת את בגדי אלמנותה, כאילו דבר לא קרה. וישלח יהודה את בגדי העיזים ביד רעוע הדולמי, לקחת הערבון מיד האישה, ולא מצאה. יהודה רוצה לעמוד במילה שלו, בהבטחה שלו, לאותה זונה, והוא שולח אליה גדיזים ביד חירה, ראו הדולמי, אבל הוא לא מוצא אותה, כי אכן זה לא מקום קבוע שבו היא נמצאת. וישאל את אנשי מקומה לאמור, היה הקדשה היא בעיניים על אדם, איך ביורו לו, הייתה וזה קדשה? אנשים אומרים אותו, כשאנחנו יודעים על מה אתה מדבר, אין פה אישה שכזו. ויום היהודה, תיקח לה, פן יהיה לבוז, הנה שלחתי הגדי הזה, ואתה לא מצאת. יהודה אומר, לא תקשיב, עזוב, אל תמשיך לחפש אותה, פן יהיה לבוז, זה די מבזה, מסתובב ולשאול אנשים איפה נמצאת הזונה, לא מחובה, אז עזוב, תיקח לה, היא תיקח לה את, החותם התמתה והפתילים האלו, אני שוכח מהם, משאיר את זה מאחוריי, אני אשיג חדשים, אנחנו ממשיכים הלאה, פן יהיה לבוז, בוא נתקדם בחיים. פסוק אף דלת. והי כמשלוש חודשים, ויוגד יהודה לאמור, זנתה תמר כלתיך, וגם מן הערה לזנומים. ואומר יהודה, הוציאוה ותשרף. אם היא בהיריון, ברור שזה לזנומים. היא הרי אמורה להתחתן עם שלה. ואם היא פתאום בהיריון, לא משלה, היא בהיריון מאדם זר, זה ממש פקידה, זה ניאוף, זה איסור אשת איש. אומר יהודה, הוציאוה ותשרף. היא מוצאת. האם בשלב זה יהודה לא חושב שהוא אשם במשהו? לא, לא. יהודה לא קולט את זה בשלב הזה. היא מוצאת, והיא שלחה אל חמיה לאמור, לאיש אשר אי ללא אנוכי הרע. שלחה אולי על ידי שליח. היא נמצאת אולי במרחק קצר מיהודה, עומדים לעלות אותה למוקד, ואדם ניגש אל יהודה ומוסר לו את החפצים האלו, ואומר לו, תקשיב, היא אמרה לי, שלאיש אשר אלה לא אנוכי הרע. ותאמר, הקרנה, למי החותמת והפתילים והמתה האלה? תמר, קוראת ליהודה ואומרת לו, תזהה, של מי אלו? עכשיו, אנשים מסתביב לא יודעים על מה מדובר ולא מבינים שום דבר, הם גם לא שמעו כנראה את אותו שליח שאומר לו, לאיש אשר אלה לא אנוכי הרע. ויקר יהודה ויאמר, צדקה ממני,
כי על כן לא נתתי לשלה בני. יהודה מבין שהוא אשם בסיפור הזה, כי הוא שם אותה במציאות בלתי אפשרית מבחינתה. שהוא לא מאפשר לה להינסה לשלה, וגם לא מאפשר לה להינסה לאף אחד אחר. ובעצם מה שהיא עשתה, זה נעשה בלית ברירה, וזה גם דבר שהוא מותר. הכיצד? הרי עולה כאן מיד השאלה, למה יהודה פותר אותם מעונש מוות? אם הוא האבא, עדיין זו זנות מצידה. למה היא פתורה מעונש מוות? אבל נראה שתפיסת היבום היא תפיסה רחבה יותר מהלכות ייבום המוכרים לנו. התורה עוד לא ניתנה, מצוות ייבום מופיעה בפרשת כי תצא, אני אקרא אותה פרשת שבוע עוד מעט, אבל התורה עוד לא ניתנה. ויש כאן איזשהו ייבום שקשור לרעיון של התורה של ייבום, רבן מעריך לדבר פה על רעיון הייבום כערך שעוד לפני מתן תורה כבר קיים בעולם והוא מוכר. אבל הערך הזה התגלם בתורה בכללים הלכתיים של אח יכול לייבם את אשת אחיו. כאן אנחנו רואים שלא רק האח יכול לייבם, גם האב יכול לייבם. אבי הנפטר יכול לייבם, ולכן בעצם תמר לא זנתה, כי הרה לאדם שיכולה להינסה לו. אמנם לא היה, היו כאן ניסויים רשמיים מסודרים, אבל זו לא זנות שמחייבת אותה מוות. אז יהודה כאן פותר אותה מעונש המוות. אבל אני מנסה רגע לחשוב על הסיטואציה. יהודה מוביל את תמר אל מותה, ואנשים שם באזור, כולם מבינים שתמר היא אישה חצופה, אישה נועפת, שלא שומרת על כבודה ועל כבוד משפחתה, היא הרה לזנונים, מגיע לעונש מוות. ופתאום, יהודה מבטל את זה. עכשיו, הם לא יודעים למה יהודה ביטל את זה. הם ראו שהיא שלחה אליו מישהו שאמר לו משהו, ועד יהודה צעק, צדקה ממני, כי כן לא נתתי על השאלה בני, ופתר אותה מעונש מוות. הכיצד? יהודה חייב להסביר לאנשים שהפתום עונש מוות הוא שהיא לא זנתה, אלא הוא האבא. רגע, הוא האבא? והוא לא ידע עד עכשיו שהוא האבא? מה קרה שם? יהודה בהחלט מלבין את פני עצמו ברבים. כלומר, היא לא הלבינה את פניו ברבים. מפה למדו חז"ל, שמוטב שאדם מפיל עצמו לכבשן האש, ואל ילבין פני חברו ברבים. היא רק רמזה לו באופן אישי שהוא האבא, היא לא אמרה שום דבר ברבים. אבל יהודה עכשיו חייב להלבין את פניו ברבים, אחרת לא יהיה הסבר למה שהתרחש. עכשיו אני רק אומר, היו שני דברים שבצ'אט ששמואל גיטלין שלח, הראשון על גבי גיל נישואין מוקדם, קשור למקודם כבר, והדבר השני, הוא אומר, אבי זל אמר לי לפני הרבה שנים, שבמשפחת שם, אבי תמר לפי המדרש, הלכה הייתה שהאב ולא האח מייבא. זה מעניין, שהאב ולא האח, אני חושב שכאן אולי אפשרות שהאב או האח מייבמים, אנחנו מוצאים גם מאוחר יותר אצל בועז, מעין ייבום אצל קרוב משפחה רחוק יותר מהאח, בועז הוא לא אח, קרוב משפחה רחוק יותר, ויש שם איזושהי תפיסה של גאולה מעין ייבום, אז אם נחזור באמת לכאן, יהודה חייב להשפיל את עצמו ברבים, על מנת לבאר את מה שנעשה פה, את הפטור של המונש, מוות ויהודה עושה את זה. ולא יסף עוד לדעתה, חותם פסוק כבב, הוא לא המשיך לחיות איתה כבעל, אבל היא הולדת שני ילדים, והילדים האלה נחשבים כבניו של יהודה, נראה שהיא המשיכה לגדול בתוך המשפחה, הילדים גדלו בתוך המשפחה, גם אם היא לא המשיכה לחיות איתו כבעלה. ועד יש את הסיפור התמוע בית הלידה עם התאומים ופרץ וזרע, לא ניכנס לסיפור הזה. יסף לשתי משמעויות. מה? לא יסף לשתי משמעויות. נכון, לא פסק אולי, יש דעה שלא פסק, כן, כן. אז זו עוד דעה, לא נכנס להסבר הזה, אבל אתה בהחלט צודק, יש כאן מחלוקת, רש"י מביא כאן את הדעות השונות בעניין.
עכשיו, כשאני מסתכל על הסיפור הזה ומנסה להבין את אישיותו של יהודה, ובעצם לבודד כאן בסיפור מכל הדמויות את יהודה, כי יש מקום לדון על תמר, שאני חושב שהתנך שופט אותה לחיוב. אני חושב שאין כאן שום ביקורת על המעשה הנועז של תמר, אבל יש הרבה ביקורת על יהודה, אני חושב, בפרק הזה. ואני רוצה רגע להבין את אישיותו של יהודה בסיפור הזה. ואני חושב שיש איזשהו קו מנחה בהתנהגותו של יהודה לכל אורך הסיפור הזה. קו מנחה שהתחיל כבר בפרק הקודם בסיפור מכירת יוסף. יהודה הוא אדם בעל כוחות מרובים. כוח להתמודד עם משברים. אם רק נבחן את המשברים שיהודה עובר בסיפור הזה. מות בנו הראשון, מות בנו השני, מות אשתו. המציאות הזו שעומד בפני תמר, שעומדת להעלות על המוקד, והוא מגלה שהוא האבא, והוא מכריע ברגע אחד צדקה ממני, אני מודה על האמת ומציל אותה. יש כאן רצף ארוך של משברים שיהודה עובר. אני רוצה לבחון איך הוא מתמודד איתם. ואני רוצה לחזור לפרק הקודם, לפרק למדזיים, ולהתחיל עם התמודדות יהודה עם משברים, בפרק למדזיים, ומשם לעבור לכאן, פה רק נעלה את יהודה ותמר, שנולדים להם פרץ וזרח, ויש את המיילדת, הדמות האחרונה פה בסיפור, אבל מפה באמת נעבור להתמודדות. יש כאן התמודדות ראשונה של יהודה בפרק למדזיים, עם האמירה של האחים, ואתה לכו ונהרגהו ונשלחו באחד הבורות, והרמוך הירח הלט ונראה מה היו חלומותיו. מה עושה יהודה? הוא לא רוצה להרוג את יוסף. הוא באמת אחי מיוסף, זה נכון, אבל הוא לא רוצה להרוג אותו. יהודה לא מציל את יוסף ממוות ומחזיר אותו הביתה. הוא רק מציל אותו ממוות, אבל שולח אותו לעבדות. ברור בעולם העתיק שעבדות זו מציאות של חיים על זמן שאול. אדם לא שורד לאורך ימים כעבד. אז גם אם יהודה פתר לרגע את מותו של יוסף, לטווח רחוק, אין פה טווח רחוק. ומה יהיה עם אבא יעקב? איך הוא יתמודד עם אובדן בנו? אבל יהודה כאן, בכל זאת, בצורה די נחרצת, מבהיר לאחים שלא ראוי להרוג את יוסף, שגם זה לא קל לעשות. לא קל לעמוד מול האחים ולומר להם, ידינו אל תהי בו כי אחינו ושרינו. זה לא קל, ויהודה עושה את זה. אז מגיע לו צלש, אבל עדיין יש פה בעיה. זו התמודדות שלא פותרת את המשבר באופן מלא, אלא באופן חלקי. ומישהו משלם את המחיר. יוסף משלם את המחיר שנמכר לעבד, יעקב משלם את המחיר שאיבד את בנו לעולמים. כלומר, כרגע נראה שאיבד את בנו לעולמים, בהמשך נגלה שלא. אבל על פניו זה הסיפור כרגע. אז הוא מתמודד, הוא מנהיג, אבל הפתרון הוא לא פתרון מלא. זה פתרון שיש אנשים שמשלמים מחיר כבד, וזהו פתרון חלקי בלבד. בפרק למד ח' יש התמודדות עם סוף פרק למד ז', המשבר של יעקב. ראינו מקודם את וימיין להתנחם, ויאמר כרד אל בני אבל שאולה, ויבכה אותו אביו. וראינו את המחלוקת בין רבי יוסף וחורשו לצרור עמו. האם הירידה של יהודה נובעת מוימיין להתנחם, אביו ממיין להתנחם, ויהודה לא יכול לעמוד במשבר של אבא, והוא נוטש את הבית, או שבגלל המשבר בבית יהודה בוחר ללכת לתהליך של תשובה. ואמרתי, בוא ננסה לראות בפשט, באמת מה קורה כאן? האם זו נטישה של הבית בזמן משבר, או האם זו הליכה לתשובה? אני רוצה לטעון שדעתו של רבי יוסף בחורשו יותר מבוססת בכתובים, מאשר דעתו של רבי אברהם סבא בעל צרור עמו. אני חושב שיש כאן נטישה, ולא הליכה לתשובה. ראשית, אין מילה אחת על תשובה בפרק למד ח'. כל התיאור של צרור עמו, אני חוזר לדבריו, אני מסתכל פה על הדף, שהוא אומר שהוא התחרט מחטאתו, דל פשו ירד מגדולתו, פרש מאחיו ורצה להתבודד ולהצטער. לא רואים שהוא הולך ומתבודד ומצטער, זה לא מה שהולך. רצה ללך אל ארץ אחרת, למקום שהם מכירים אותו, ללבוש שחורים, לעשות תשובה שלמה ולהודות על חטאתו. זה התיאור של צרור עמו.
אני לא רואה בפרק למתחת, בסיפור של יהודה, דבר מן הדברים האלו. זה לא מופיע שם. יתרה מכך, אני חושב שהתיאור של רבי יוסף בחור שור, שלא היה יכול לסבול ופרש מבית אביו ומאחיו, זה מאפיין את יהודה. כשהוא נתקל במשברים, במקומות רבים, ההתמודדות שלו היא להתקדם קדימה, לזוז קדימה, ללכת לשלב הבא של החיים, לא לשקוע במשבר. הוא לא שוקע במשברים, הוא רץ קדימה. ואחרי שכשיש משבר בבית, הוא רץ קדימה והולך ובונה את ביתו ומשפחתו ועסקיו בעד עולם, עם חירה רעו עד עולמי, ולא בתוך משפחת יעקב. ומי שמשלט המחיר הזה זה יעקב ובניו, שיהודה, האח המנהיג, נוטש את הבית. אותו דפוס התנהגות קיים גם בהמשך. ויר בכל יהודה רע בעיני השם וימיתהו השם. הייתי מצפה לויבק אותו אביו, ויקרא סמלותיו, משהו, איזושהי אבלות של יהודה על מות בנו הבכור, שום דבר. ומודה לאונן, בוא אל אשת אחיך ומורתה וכן זרע לאחיך. עשייה, פעולות. יש כאן נחישות של עשייה, ולא מפגש רגשי פנימי עם המשבר. ואז מגיע גם השלב הבא. וירא בעיני השם אשר עשה, וימת גם אותו את אונן, וימודל תמר, קרתו שבי על מנה בית אביך, תגדל של אבני. שוב, מת לו בנו השני, לא כתוב ויתבל, לא ויבק, אלא מה? שבי על מנה בית אביך, פעולה, צריך לעשות. והוא עושה, והוא פועל, והוא שולח את תמר, שבי על מנה בית אביך, שהוא לא מתכונן לתת לה את שלה בהמשך. ומי שמשלמת את המחיר הכבד כרגע זאת תמר, שהיא לא יכולה להינסה לאחר, ויהודה מסרב להשיא אותה לשאלה, גם כששאלה גדל. ואותו דפוס פעולה ממשך, גם בהמשך. נפטרה אשתו של יהודה. אחרי מות שני בניו. פה הייתי מצפה, אז עכשיו שיהיה כתוב, ויתאבל, ויבק, ויקרא סמלותיו. שום דבר. מה כתוב? וינחם. הוא ניחם, ניחם ממה? מהאבלות? איפה הייתה אבלות? לא ראינו אבלות. וינחם יהודה, והיה גוזז אצלנו, הוא ממשיך, הוא פועל, הוא חוזר לעבודה, לעשייה. ואז מגיע משבר נוסף, קטן יותר. הוא אמור לשלם גדי עיזים לאותה אישה זונה שהוא פגש בדרך, והיא נעלמה. אז יהודה אומר, עזוב, אל תמשיך לחפש. קדימה, חיפשת מספיק, זהו, ממשיכים הלאה. החיים זזים. אנחנו לא מתעכבים על משברים, לא שוקעים בתוך העצב, לא שוקעים ביגון, לא שוקעים באובדן, אנחנו מתקדמים. זו גישתו של יהודה. כך גם, ויקים משלוש חודשים, יהודה דיודה למור זתה תמק על התכה, וגם מנהרה לזנונים, זה משבר רציני. הפתרון הוא מעשה, והיום היהודה הוציאה ותשרף. אבל רגע, שנייה, תחשוב. תבדוק איתה. אין בדיקה, אין בירור. מעבר לזה, יהודה, תחשוב רגע, אם היא הרע לזנונים, למה היא עשתה את זה? כי כבר כמה שנים ממתינה לנישואים ואתה מעכב אותה. הנכון שהיא חטאה, כך נראה בעיני יהודה כרגע. אבל כך אחריות, הוציאה ותשרף. יהודה בעל דפוס חיים מאוד ברור. כשיש משבר, יש פעולה נחושה קדימה למרות המשבר. זו לא התמודדות עם המשבר, זו עשייה למרות המשבר. יש היעדר בולט של ביטוי רגשי. ראינו על מות בן אחד של יעקב, כמה אמירות על אבלות היו שם בסוף פרק למד זין. ויקרא יעקב סמלותיו, וישם שק במותנה, ויתבל לבנו ימים רבים, וימאן להתנחם, ויאמר כי ירד בני אבל שאולה, ויבק אותו אביו. 22 שנה של אבלות על בנות, מותו של בן אחד משני מסע, אמנם הבן החשוב ביותר, הבן של האישה האהובה, אבל יש לו עוד 11 ילדים, והוא מתאבל, ולא מפסיק מאבלות. ויהודה איבד שניים משלושת בניו, איבד את אשתו, ומילה אחת על אבלות. היעדר הביטוי הרגשי מוביל גם לשלב הבא, להתעלמות מהמחיר שאחר משלם. אחרים משלמים מחירים סביב ליהודה, שהוא רץ קדימה והוא פועל,
הם משלמים מחירים. עכשיו, יש לציין שהפעולה נחושה קדימה למרות המשבר, היא דפוס, יש בו משהו מאוד חיובי. כמנהיג, מנהיג לא יכול לשקוע כל חייו באבלות, בשבר, באובדן. הוא צריך לפעול ולהתקדם, זה ברור. אבל מי משלם את המחיר? וכאן אנחנו מגיעים לנקודה של שבע יפול צדיק וקם. שלמה המלך במשלי, שלמה מצאצאי דוד. האם התורה שופטת את יהודה? אני חושב שבאופן חד משמעי כן. וחז"ל שופטים אותו בצורה עוד הרבה יותר קיצונית, לא הבאתי את כל המדרשים הקשים מאוד על הפרק הזה. שלילית. כן, המדרשים, אני רק אזכיר מדרש אחד. שופטים אותו לשלילה. כן, חד משמעית. למה התורה נותנת לו כל כך הרבה מקום? נגיע לזה בעוד רגע. לזה נגיע למהפך של יהודה. אני רק אציין מדרש אחד, שמצטט פסוק ממלאכי. במלאכי, הנביא מלאכי אומר שם חטא יהודה, רגע, נפתח את הפסוק שם במלאכי, כדי לראות את זה בצורה ברורה, אם אני כבר מזכיר את זה, למרות שממש זמננו מתקצר, אנחנו חייבים להגיע למהפך שיהודה עובר, אי אפשר להישאר בשבר, אבל מלאכי אומר מילים מאוד קשות נגד שבט יהודה, נגד עם ישראל, והמדרש דורש את אותם מילים מאוד קשות על יהודה האיש. רק רגע, אני פה בודק, הנה, במלאכי פרק ב' פסוק י' א', כתוב, בגדה יהודה, ותועבה נעשתה בישראל ובירושלים, כי חילל יהודה קודש השם אשר אהב, ובעל בת אל נחר. זו ביקורת קשה על נישואי תערובת ביהודה, בזמן תחילת בית שני. אבל כל מילה כאן נדרשת, כנגד יהודה האיש, בגדה יהודה, תועבה נעשתה, חילל יהודה קודש השם, השם אשר אהב, ובעל בת אל נחר. יש מדרש שדרך הפסוקים האלה, מעביר ביקורת נוקבת על יהודה. ואז שואל משה פומרנץ בצדק, רגע, יהודה הוא דמות מופת בעם ישראל, מה קרה פה? שבע יפול צדיק וקם. ואני חושב שכאן אנחנו מגיעים לשלב של הקימה של יהודה. כשאומרת לו תמר הקרנה למי החותמת והפתילים והמטה האלה, הדפוס הקבוע של התנהגותו של יהודה אמור להוביל אותו, קדימה, למרות המשבר, אני מתקדם, אני לא נעצר. והוא אמור עכשיו לומר, קדימה, תבירו את האש מהר יותר, חם יותר, מהר להוציא אותה להורג. אבל הוא עוצר. הוא עוצר. צדקה ממני. אני השם. כי על כן לא נתתי אלה של אבני. העצירה פה של יהודה היא מעשה שנוגד את כל אופיו של יהודה. זה ההפך הגמור מהתנהלותו עד עתה ברגעי משבר. והיכולת שלו לעצור עכשיו, ולומר לא, רגע, שנייה, ולראות את האחר, ולהפעיל את הרגש. אני לא נתתי אותה לשאלה, באיזו מציאות נוראית שמתי אותה. היא צודקת, והיא לא חטאה. היא שכבה איתי, יהודה, אני חמי, אני יכול לייבם אותה, זה בסדר, זה מותר. היכולת הזו אל מול הציבור להודות בחטא, והוא חייב, כפי שאמרנו מקודם, להסביר לציבור מה פתאום היא לא מוצאת להורג, וההסבר היחיד הוא שהיא לא חטאה, כי יהודה הוא האבא של אותם תינוקות שיערה להם, עוד לא יודעים כרגע שזה תינוקות, לא עשו אולטרסאונד לדעת שזה תאומים, הם חושבים שיש אולי אחד, אבל יהודה הוא האבא, הוא חייב להסביר את זה. ברבים? אני, הוא לא ממשיך לחיות איתה. נכון, אבל הוא דואג לה. וגם בפעם הראשונה, עם בצ'וע נדמה לי, אז כשוויה בחזיב בלידתה, זה אותו דבר, הוא עזב את המשפחה, הוא נטש. זאת אומרת, יש בפגם מסוים שהוא לא איש משפחה. כן, אז אני מקרא, בעבר זה נכון, אם כי הוא עזב בזוון ולקראת לידה, הוא במסע כלכלי, קורה שאנשים יוצאים מהבית לענייני פרנסה, אין וואטסאפ לשלוח לו תחזור מהר הביתה בטיסה הקרובה, כי אני בצירי לידה בבית חולים, אז הוא לא היה שם. אבל אני חושב שקודם כל ברור לחלוטין שיהודה מתנהל בתור האבא של פרץ וזרח. לא סתם הם הילדים שלו והוא דואג לתשלום מזונות ואת תלכי חזרה לבית אביך.
הם ילדיו, הם חיים איתו, אז הוא בבירור לקח אחריות מלאה להם. לגביה, האם הוא נשא אותה לאישה באופן קבוע או לא, זו שאלה פרשנית שכפי שאמרו מקודם, זו מחלוקת, אני חושב שהפשט הוא שלא, ואני חושב שגם יש הצדקה מסוימת לכך שהוא לא, בתור האבא, הוא לא נושא אותה, אבל לא ניכנס כרגע לזה, היא בהחלט במצב מורכב, לא יודע אם היא זכתה לנישואים אחרים, היא זכתה לילדים, ברור לי שכמו כל אישה היא גם רוצה נישואים, אני לא יודע אם היה לה את זה, אבל ילדים היו לה. אבל אני חושב שיהודה עכשיו משנה דפוס ההתנהגות שלו גם בסיפור בבית. ויהודה יוצר דפוס חדש להתנהלות, שבא לידי ביטוי גם בסיפור שלנו, בהקרנה, וגם בהמשך. כשאחים יורדים למצרים לקנות אוכל בזמן הרעב, והשליט האכזר במצרים, בסוגריים, יוסף, אומר להם, שמעון נשאר בכלא ואתם תעלו לאבא ותביאו אתכם את בנימין, אחים חוזרים לארץ כנען, וזה רגע של משבר קשה, הם רוצים להוריד את בנימין למצרים, ברור שיעקב יסרב, יעקב מסרב, ראובן מנסה לשכנע את אביו ללא הצלחה, ויהודה שותק. יהודה, שלא כדוקו, לא פועל מיד בנחישות לפתור את הבעיה. יהודה בחוכמה רבה ממתין. סבלנות. הוא ממתין והרעב כבד בארץ. וכשהרעב כבד ויעקב הגיע לפת לחם, אז יהודה אומר לו, שילחה הנער איתי ונקומה ונלך ונחיה ולא נמות גם אנחנו, גם אתה, גם תפינו. אנוכי ערבנו מידי תבקשנו. אם לא אביא אותי ואליך והצגתיו לפניך וחטאתי לך כל הימים. יהודה, בחוכמה רבה, ברגישות רבה, רגישות שלא ראינו עד עתה, הוא קורא היטב את יעקב. הוא מבין שיעקב יסרב לזה, אז בואו נחכה לרגע שלא תהיה ליעקב. ואז הוא לוקח אחריות אישית. אני אשלם את המחיר אם אני אקשל. לא מישהו אחר. וחטאתי לך כל הימים. ואז כשהם גילים מצרים, ויוסף דואג שהגביע יהיה באמתחת בנימין, וימצא גביע באמתחת בנימין, ואז על פניו ברור לחלוטין שמי שנמצא הגביע באמתחתו, אשר ימצא מעבדיך ומת, וגם אנחנו נהיה לאדוני לעבדים, בנימין אמור להיות מוצא להורג, מזנק יהודה קדימה ואומר לאיש אשר על בית יוסף, הננו עבדים לאדוני, גם אנחנו גם אשר נמצא הגביע בידו, אנחנו כולנו עבדים, אל תהרוג את בנימין. הוא אומר, בואו נלך ליוסף, נראה מה יוסף אומר. מגיעים ליוסף, ויוסף אומר, האיש אשר נמצא הגביע בידו הוא אליעב, ואתם עלו לשלום אל אביכם. ויגש אליו יהודה. יהודה ניגש אל יוסף, ובתקיפות, ובחוכמה, ובחוכמה רגשית רבה, הוא פורט על נימי הרגש של יוסף, האיש הזה שבמצרים, פורט גם על ההיבט של אתה האדום, אנחנו עבדים, וגם על העניין של האבא והבנים, על הרגשות האלו, ויהודה מצליח בנאום מבריק ומרגש לשבור את ליבו של יוסף. אבל יהודה מבחינתו לא מתכונן לשבור את ליבו של יוסף, כי הוא לא יודע שזה יוסף. יהודה מבחינתו רוצה לשבור את ליבו כדי להגיע למה? ישב נא עבדך תחת הנער עבד לאדוני, והנער יעל עם אחד. אני אשלם את המחיר, ולא יעקב ולא בנימין. יהודה מתמודד עם משברים אחרת. ואם ננסה להגדיר את הדבר, אם עד עתה יהודה פעל, יהודה הראשון, בנחישות קדימה, למרות המשבר, הוא לא פתר משברים, הוא פשוט המשיך בחיים למרות המשבר. כעת הוא עושה פעולות נחושות לפתרון המשבר. ואם יהודה הראשון, לא היה שם ביטוי רגשי. יהודה השני, רגיש מאוד. קורא את האנשים שסביבו ברגישות, ופועל מתוך רגישות לאנשים. ואם יהודה הראשון התעלם מהמחיר שאחרים משלמים עבור פעולותיו, יהודה החדש מוכן לשלם מחיר אישי כבד ביותר למען האחים. יהודה עיצב מחדש את אישיותו. זה מוביל אותנו לדברים של הרב סולובייצ'יק שנמצאים על הדף בפניכם, שלא נקרא את כולם, אבל אני כן רוצה לתמצת את דברה. הרב סולובייצ'יק אומר, לרוב בני האדם יש דפוסים בחיים, דפוסי התנהגות.
איך אני מתנהג כשאני שמח, איך אני מתנהג כשאני עצוב, איך אני מתנהג ברגע של משבר, יש דפוס התנהגות שאנחנו רגילים להתנהג על פיו. ובעצם, איפה הבחירה החופשית? רב סולובייצ'יק, הבחירה החופשית היא קודם כל, מדי פעם אני משנה את דפוס ההתנהגות שלי. אני רגיל אומנם להתנהג בצורה מסוימת, אבל אני אומר, לא, לכרגע זה לא מתאים, אני מתנהג אחרת. אבל יותר מכך אומר רב סולובייצ'יק, תשובה אמיתית היא תשובה שבה אדם מסוגל לבחור וליצור ולבנות את דפוס ההתנהגות שלו. לא דפוס התנהגות שנוצר בי במהלך החיים שלי כתוצאה מהשפעות אלו ואחרות של סביבתי, אלא אני בוחר מה דפוס ההתנהגות שלי. זה המשפט המרכזי כאן, יכול הוא אדם להיות הארכיטקט של אישיותו, יכול לעצב במו ידיו את אופיו, את הדרך בה ילך, אף יכול הוא לקבוע מראש מה תהיה לתגובותיו לתופעות ולמקרים מסוימים בחייו. יהודה בעיניי הוא הדמות לאדם שעיצב את אישיותו במו ידיו. יהודה שאישיותו מלכתחילה הייתה של מנהיג, של אדם תקיף, של אדם נחוש, אבל של אדם לא קשוב, לא לרגשות עצמו ולא לרגשות אחרים, שינה את אופיו במפגש עם תמר, צדקה ממני, ומאותו רגע ואילך עיצב את אישיותו מחדש, והוא קובע עכשיו מהיו תגובותיו למקרים ולתופעות בחייו. והעיצוב מחדש מוביל אותנו לדמות של מנהיג, שהוא נחוש, אבל הוא נחוש לפתור בעיות, לא לעקוף אותן. והוא נחוש לפתור בעיות מתוך רגישות, והוא נחוש למסור את עצמו למען אחרים, להקריב מעצמו למען אחרים, לשלם את המחיר כמנהיג, לטובת המונהגים. אז אם שאלנו קודם, משה פה אומר, אז רגע, רגע, זה יהודה? התשובה היא כן, זה יהודה. זה יהודה שעיצב את אישיותו, וזה הפך להיות השבט המנהיג של עם ישראל. וממנו צמח דוד המלך וכל מלכי יהודה. מתוך אותו יהודה שלא התחיל כאדם מושלם, אבל השלים את עצמו במהלך חייו, והפך להיות דוגמה למי שיכול להיות הארכיטקט של אישיותו. עד כאן הלימוד שלנו, לשאלות בבקשה. יישר כוח, תודה רבה. בבקשה. יישר כוח, תודה. זה ברוך הרב. כן, כן, משה, בבקשה. להחלה של השיעור והילד מעת אחד, מה שנחת לי כבר פרספקטיב, אני חושב שהוא ירד לחובה, שהוא ראה ש... בבית הזה, ממה שקורה בבית הזה, הוא הגיע למסקנה שאי אפשר להתפתח. הלחץ בין האחים, היחד בין האחים, אף אחד לא יכול להתפתח שם, כנראה שגם יהודה וכנראה, והניסויים הראשונים שם שבין האחים כנראה וכו' וכו', וסביר להניח שגם כשהוא היה באדולם, הוא ירד, הוא גם כן נפצע על הבית. הוא היה על הקשר, כי עובדה שבכל מיני שנים הוא חזר לבית, למרות שהוא היה במרחק של איזה, 100 קילומטר מהבית, הוא עדיין נפצע על הבית, היו לו את הקשרים. עכשיו גם דוד המלך, שאחרי כמה שנים בחברון, הוא ראה שבחברון נשאר להתפתח, לקח את ירושלים, והיה מקום אף אחד לא הכיר ולא ידע ושם פתח את המקום הזה. יש הרבה ארצות בעולם, הורים שרוצים לפתוח שלטון מחדש, שלטון חדש, שהכל לא טוב ולא נכון, בונים את זה במרחק. ברזיל, למשל, סן פאולו ו... סן פאולו בריו דה ז'נרו, פתחו את זה בברזיליה, זה בחק איזה קרוב ל-1,000 קילומטר מכל הערים האלה. וכל המדינה שם מאיים מחדש, זה הרבה מקומות העולם. ככה זה גם פה, אני יכול, ככה נראה לי בדברים האלה, וגם דוד המלך. יכול להיות שגם לגבי כל היחס של דוד לנשים ויהודה לנשים, ואנחנו רואים, מסתכלים את זה אולי במשקפיים של המאה ה-20, מאה ה-19, מאה ה-21, ואז יכול להיות שכנראה דברים קצת היו שונים. יכול להיות, כנראה, שאני ככה... לא, אני חושב שיהודה הוא היה היחיד שעמד, הוא יכול, היה לו את יכולת הנהגה. וגם כשאבא שלו אומר, יהודה, יעלה יהודה, יהודה ירד, הוא בחר אותו בגלל יכולת המנהיגות שלו, ותו לא. תראה, אמרת, אני אוכל לדבר אחרי שניים. קודם כל לגבי, אני צריך לדון לקף זכות את יהודה על ירידה מעת אחד, אפשר להבין את זה ככה, זאת אומרת אפשר להבין כמו שהצגת. לגבי הסתכלות על יחס אנשים, האם הסתכלות של המאה ה-20 או של התנ"ך, אני חושב שאנחנו חייבים להסתכל בעיניים של התנ"ך.
לא בעיניים שלנו. ואני חושב שבעיניים של התנ"ך עולות בעיות קשות עם ההתנהגות הזאת, זה לא בעיניים של המאה ה-20 בלבד. אחרי שהתנ"ך מבקר את דוד, לא על יחסו לנשים, אלא על יחסו באירוע אחד, חד פעמי, לאישה אחת. כלומר, אצל דוד אנחנו לא מוצאים שום בעיה מתמשכת ביחס לנשים, יש אירוע אחד חמור. שהוא אהב נשים זרות? מה? יש לך אחת שהתנ"ך בא אליו בדין וחשבון שהוא אהב נשים זרות, נשים זרות. דוד, דוד לא, דוד נשא כמה וכמה נשים, לגיטימי לחלוטין בעיני התנ"ך, זה בסדר גמור, הוא חטא עם בת שבע, שלה גם מה החטא, יש דיונים שונים, טווח אחר של הבנה בחז"ל מה החטא בין דוד לבת שבע, אבל זה אירוע חד פעמי, אצל שלמה, שלמה נשא נשים רבות, שם זו שאלה נוספת, אבל נציין, שלמה נשא אותם כניסויים דיפלומטיים, זה חלק מהמקובל בעולם העתיק, אין איזושהי בעיה, אני חושב, עקבית אצל שלמה בינו לנשים, הבעיה היא שיטות לבבו, באחרית ימיו, זה כן, זה התנ"ך אומר. אז אני אומר, לגבי יהודה בפרק שלנו, אם הייתי מביא את כל מדרשי חז"ל שמבקרים אותו, אוזניכם היו מצטמררות. אני חושב שהתנ"ך בעצמו, בא ואומר, יש כאן התנהלות לא ראויה, בכמה הקשרים, יהודה בעצמו מרגיש רע עם זה שהוא הלך לאותה הזונה, והוא מתבייש בזה, והוא שולח את רעהו לשלם לה, וכשלא מצא אותו, אומר, תיקח לה, פן יהיה לבוז, לא רוצה להתבזות. הוא מרגיש לא בסדר עם זה. אין רק לציין, לא ציינתי את זה מקודם, חשוב לציין, אשתו כבר נפטרה. אז עם כל הבעיה שהוא נמצא עם אישה זרה, שהיא לא אשתו, זו לא בגידה באשתו, אשתו כבר נפטרה. אז חלק מהבעיה שעלולה להיות לא קיים, אבל עדיין הוא מרגיש לא טוב עם זה. טוב, אז שנלמד מיהודה כיצד הופכים מאחד לשני, וצדקה ממני. כל טוב. שלום שלום.